פלייאוף. מיד מתחילים. רגעים מתחילים. הפלייאוף מיד מתחילים. רגעים מתחילים. הפלייאוף בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. מתחיל. ערב טוב, שבוע טוב, הפלייאוף מהדורת יום ראשון. האמת, מאכזב. חיכינו אמש למשחקה של מכבי חיפה, היינו בטוחים שהפער יצטמק לשתיים, אבל כנראה שגם שחקני מכבי חיפה היו בטוחים יותר מדי. דורון בנדור כרגיל מפריע בכיתה. דורון, בסוף אני אעשה באמת כמו ועדה פדגוגית ואני אשאה אותך, ואז נראה מה... איך הוא שם לב לדברים האלה? אני אפילו לא שם לב שזה פתוח. כי אני... תמשיך, תמשיך, מכבי חיפה. צריך לעבוד באולפן. מכבי. מכבי חיפה יחזבה אמש את כל אוהדיה, ואין מה לעשות. הפער צמח לכדי 5 נקודות ממכבי תל אביב, סט ביתי סופר מאכזב להפועל כפר סבא. על כל זאת ועוד אנחנו נרחיב בשעה הקרובה. תודה רבה לעמודי הפייסבוק שמשתפים אותנו, מועדון אוהדים מכבי חיפה שהולך איתנו יד ביד. רק בחיפה יש מכבי, מכבי חיפה קבוצת האוהדים הרשמית, מכבי חיפה כל האוהדים דה וויס, הכל על מכבי חיפה דה גרין וול, מכבי חיפה עמוד האוהדים הרשמי, מכבי חיפה שרופות ביציע, ומכבי חיפה משפחה ירוקה. בהזדמנות הזו כבר נקפיץ את שני הנושאים הראשונים, מהם אתם תבחרו אחד שעליו אנחנו נדבר. האפשרות הראשונה, ירדן שוע חוזר בפעם ה... כמה? השעיה שלישית, חזרה? כן, חוזר. באפשרות השנייה, לא עומדים בלחץ, סלש, אומס. אני חושב ששני הדברים הללו הולכים ביחד, לכן שמנו אותם שוב באותו נושא. כל נושא הוא נושא בוער במכבי. בהחלט, אבל אפרופו בוער, דורון, ערב טוב. עכשיו, ערב טוב ניסן קניאס. ערב טוב. ניסן קניאס, אתם לא רואים אותו כאן מקרוב, השקיות השחורות בעיניים של החוסר שינה בלילה בולטות. מי רוצה להתחיל עם מה שבוער? בבקשה. אז אני אתחיל, אני שומע המון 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 ביקורות על מרקו בלבול. זה לא חדש על מרקו בלבול, כשמבקרים אותו גם כשהוא ניצח ביקרו אותו. התרגלנו. עכשיו הביקורות הן הרבה יותר קשות, וקשות מאוד.
השאלה שלי באמת, וזה מה שבוער, ומזה אני חושש, אני אומר עוד פעם, מה זה חושש? אנחנו מסקרים את זה. האם באמת מרקו בלבול צריך להתחיל לדאוג לעתידו במכבי חיפה? האם חליל... עד כדי כך, דורו? עד כדי כך, בוודאי, כי כשאני שומע מסביב ריקושטים ודברים, ומרקו עשה פה מהפכה במכבי חיפה, ואף אחד לא יכול לקחת לו את זה, חבר'ה. הוא עשה פה עברית הקבוצה, הוא עשה דברים גדולים. אבל מה לעשות, בחדורגל כמו בחדורגל לא זוכרים את זה. זה אף אחד זה לא מעניין, מעניין. האוהדים הבינו שאפשר להביא פה אליפות, והם רואים את הספינה הולכת, ואז הם מדברים על שואה ומדברים על אהוב ועל הדה, וחוסר הצלחה. בוא רק לפני, דורון, אנחנו פונים לדוטן, ופונים לעוד כל מיני הודעות שאנחנו מקבלים. אפשר להעביר ביקורת? יש דרך. אוקיי? אנחנו נשמור על רמת דיבור מסוימת ועל רמת שיח מסוים, כי אנחנו לא מוכנים בטח לא להסיד ודברים כאלה או לקלל ודברים כאלה. ביקורת היא דבר לגיטימי, מעבר לזה אנחנו לא נותנים לזה יד. אז אני רק אשלים. כן, דורון. אז אני רק אשלים, אז אני אומר עוד פעם, תנו, ובאמת, אני קראתי אתמול, אז באו אליי, אמרו לי, מה, איך אתה בטור... כן, אני קורא כן להתאחד היום לפני המשחק מול הפועל תל אביב, זה המשחק הכי חשוב של מרקו בלבול, המשחק הכי חשוב של מכבי חיפה עונה, מול הפועל תל אביב, ואם לא יהיה פה באמת תמיכה מסיבית של כולם, אז ביקורות ישנם, אפשר לדחות את כל הביקורות גם ליום רביעי, אפשר לתת, גם עכשיו אפשר לתת. ביקורת היא דבר לגיטימי. לגיטימי. אבל מכבי, אם אנשים לא יתאחדו סביב הקבוצה הזאת ביום שלישי, והכל יצוף שם, אתה יודע, וכשלא הולך, חבל תהיה בעיה, ואני חושב שעוד אפשר להציל את העונה עם המשחק הזה מול הפועל תל אביב. אחרת, באמת יהיה חבל על הזמן. ניסן? תראו, מה אני אגיד לכם, אני אתמול ממש אפילו עוד לפני השער של כפר סבא, אחרי החמצה של סולליך, הבנתי שניצחון לא יהיה במשחק הזה, תפסתי את הראש. אבל תמשיך איתי עם מה שדורון התחיל. האם אתה מרגיש שבאיזשהו מקום עמדו כמה חבר'ה בפינה ופשוט חיכו להפסד הזה? תראה, ברור שכן. ברור שכן, אנחנו גם בימים שמרקו הצליח, ומה זה הימים? זה עד לפני המשחק. בואו רק נשים, רגע, נשים איזשהו משהו, כי אני רואה את התגובות כבר. מרקו בלבול אתמול במשחק אמש, נכשל כמו כל מכבי חיפה, נקודה סוף. אי אפשר להתכחש לזה. מרקו בלבול, השחקנים, הצוות המקצועי של מרקו, כולם אתמול נכשלו כישלון חרוץ וענק. אני רק צריך להזכיר, אתה יודע, בכל עונה שלוקחים אליפות, יש משחקים כאלו שאתה מפסיד, לקבוצות כאלו גם כן. גם לקבוצות גדולות. אברהם גרנטי הפסיד 4-0 לקירת גת, ושבוע אחרי זה ניצח את אותה הפועל תל אביב 3-0 במשחק עונה. ניצחו את המשחק הזה כאילו זה היה אתמול. אז זה קורה. ברור שמכבי חיפה כבר פעם שנייה, שיש הזדמנות לצמצם את הפער, לא עושה את זה. מכבי תל אביב עשתה תיקו מול נס ציונה, כמה שעות אחרי מכבי חיפה עושה תיקו 0 מול רעננה. מכבי תל אביב עושה תיקו מול באר שבע, מכבי חיפה מפסידה לכפר סבא, זה מעיד על משהו, זה מעיד שכנראה שהשחקנים של מכבי חיפה באמת לא עומדים בלחץ. ומרקו בלבול אתמול טעה כי אני לפחות, בכל המשחקים האחרונים של מכבי חיפה טענתי שמול קבוצות כאלו שמתבנקרות, אתה חייב לפתוח עם עוד חלוץ לפחות. אתה חייב לייצר שהמשחק יהיה, איך אומר זוהר בלול, בתוך הבוקסה, אתה צריך שזה יהיה בתוך ה-16 של היריבה, כמה שיותר לעשות רע שם, וכמה שיותר שחקנים בתוך ה-16, ולא ללכת עוד פעם על כנפיים, שסוגרים אותך בכל כנף 3-4 שחקנים, עוד פעם הקבעות שבלוניות ששוער עולה ולוקח את זה בקלות, חבל, אני חושב שהמשחק הזה, מכבי חיפה הייתה מורה, והייתה חייבת לנצח אותו, לגבי שאלתך נחמני, כן, אני חושב ש... מחכים למרקו הרבה בפינה. למה אתה מתכוון כשמחכים הרבה למרקו? תראה, קודם כל אנחנו צריכים... אני אגיד לך למה למחכים. בוא, אתה שאלת? אני אגיד לך. אני קורא רק חלק מהתגובות, והנה אני כבר רואה, למשל, בועז משה כבר סגר את העונה. נגמר סיפור האליפות, מי שמפסיד לכפר סבא לא יכול לדבר על אליפות, למרות שהפער הוא 5 נקודות נזכיר, ויש לנו עוד פלייאוף שלם, עם שני מפגשים מול מכבי תל אביב. עד לפני שבועיים, שלושה, היה 6 נקודות חבר'ה, ולא אמרנו נואש. ואני... עכשיו 5, העניין הוא הרבה יותר מוקב, אבל עם כל מה שקרה עם שואה. העניין הוא מנטלי. כל מה שקרה עם שואה, ואתה יודע כמוני שיש גורמים, שלא כל כך משהו... אני אומר לך, הנה, תסתכל. דימה ברמן כותב, מאמן שלא מסוגל להפתיע את היריב. הגיבון, ואני, של בלבול עלה לנו בליכות. ליאור אסולין כותב, אני מת עליו, אבל חודשיים היה לו מזל, נגד בני יהודה, רעננה, גביה ועוד ועוד, אנחנו משחקים 10 דקות וגומרים משחקים, המזל שלו נגמר, זאת אומרת, מזל לא יכול להיות לכל כך הרבה משחקים שמרקו אימן, זה לא הגיוני, אי אפשר לייחס את זה, מזל יכול לבוא פעם פעמיים, אתה לא יכול עד 5 משחקים לתום העונה הסדירה, לבנות על מזל, אני חושב שאנחנו יודעים את זה, שהמאמן הזה התחיל עוד מהעונה שעברה,
הורמה יותר מגבה אחת. אתה יודע מה זה הזכיר לי? דורון, מכבי חיפה היום במזל. אתה זוכר שגרנט... הכל מזל? אתה זוכר שגרנט... לא, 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 לא מזל, לא, לא. אי אפשר להגיד שמזל... אתה זוכר שגרנט חתם בצ'לסי? נו. מה אמרו בתקשורת האנגלים? אברהם הוא? אברהם הוא. כן, אתה מבין? כי זה מה שאמרו. מי זה אברהם? מאיפה הבאת אותו? מרקו. אותו דבר שמרקו חתם פה. מרקו מי? זה מה שקרה. מהיום שהוא חתם, אף אחד לא נתן לו צ'אנס. אמרו, מאמן, פחדן, קפדן, שמרן, לא יכול להגיע לכלום, לא יכול להגיע לאליפות. הביא את המועדון הזה מכאוס. הביא את המאמן הזה ממועדון שהיה בכאוס, שבכלל... אבל אלירן אזולאי כותב שמרקו מאמן מקובע, ואני בזה נוטה להסכים איתו. ויש דברים מסוימים שבאמת הוא סגור בראש. אני מסכים. אי אפשר להעלם. יש דברים מסוימים מהבחינה המקצועית שבאמת הוא נעול עליהם. יש לו דפוסים מקצוענים מאוד מאוד גבוהים, אבל יש דברים מסוימים שהוא לא פותח את ה... בוא נגיד זווית חשיבה נוספת וחבל. אחד מהם זה באמת ללכת תמיד על אותה דרך ואותה שיטה. 4-3-3 ולא לשנות את הדרך. אני נותן לך דורון, רק דניאל קוטלרוב כותב, רוצים את גיא לוזון, אוהדים חסרי זיכרון. כן, או גיא לוזון, או מולנשטיין. דורון, בבקשה. או פרד רוטן. אני אומר לכם דבר אחד. משהו קרה אתמול למרקו בלבול. מי שחדי עין ואתה איש על הקווים, זה לא אותו מרקו שאני מכיר. משהו שם עבר עליו, מעבר לניהול המשחק, הוא היה קבוי, הוא לא היה חד, הוא לא היה סרטיבי, לא ראית אותו, אפילו צועק על השופט הרביעי. ואני הולך על מה שיניב קטן אמר, וזה דבר נכון היום בתוכנית שלו, שאי אפשר כל הזמן להישען על זה, מרקו באמת, כמו שאנחנו באים בזכותו של מרקו, שהוא, אתה יודע, המועדון הזה החלים הרבה בזכותו, הוא עשה פה דברים גדולים, אסטרטגיה וזה. היום אתה, מבחינת מרקו, הוא הציב רף גבוה מאוד של מכבי חיפה שצריכה לקחת אליפות. וברף הזה, האוהדים לא מתבלבלים, האוהדים מבחינתם... אין רף, מכבי חיפה זה מילה נרדפת לאליפות. נכון, זה לא רף. נכון, אבל בוא... מי שמאמן את מכבי חיפה צריך להבין. כן, אבל... זה הרף של המועדון. כן, ועדיין, מה לעשות, תשאלו אותי או כל אחד אחר. כולנו מבינים שההגנה הזאת זה לא הגנה של אליפות, ודיברנו על זה לא פעם ולא פעמיים. אבל זה לא העניין. הגעת... דורון, לנצח את כפר סבא ואשדוד בבית, ועשה אותו נקודות עם מכבי תל אביב. לגמרי. כוחה של מכבי תל אביב הייתה מנצחת את חדרה בבית. לא, אני אומר, אי אפשר להגיד זה לא הגנה לאליפות. גם הסגל הזה, עם הסגל הזה אפשר לקחת אליפות. ניסן, אתה יודע כמוני ש... אפשר לקחת אליפות. אתה יודע שכמוני שיש בעיות אובייקטיביות של קבוצה. יש בעיות, אבל... אין עומק בספסל, ואם אתה נאלץ פעם אחר פעם לקחת שחקן מהנוער... דורון, אתמול לא ניצחנו בגלל עומק בספסל. לא, לא ניצחת. לא ניצחת אתמול בגלל ניהול משחק כושל. חד משמעית. ובגלל שהשחקנים הגיעו מראש מהבית עם 4-0 במורי. התחושה הייתה, ככה הם נראו דרך אגב, התחושה הייתה של כולם, שאוקיי, אז לא כובשים בזה. זה כל העונה כאן. אני יכול להגיד לך שהתוכנית משחק, ואני דיווחתי על זה גם אתמול בתחילת השידור, התוכנית המשחק הייתה להתנפל מתחילת המשחק, איזה לנסות, להתנפל. אבל איזה... זה לא קרה. ברור, כי זה... אתה יודע, אבל אנחנו מדברים על זה. תקשיב, זה... תקשיב, אם ניקיטה בודד בתוך הרחבה, עם 5-6 שחקנים רגע, של פרצבא, מה הוא יכול כותב, לעשות? פיר אלון כותב, מרקו לא מאמן לאליפות, ואני שואל אתכם עכשיו. אני לא מבין מה זה מאמן לאליפות. מה, כן, אתה יודע משהו? בוא נשאל את הצופים שלנו, האם אתם חושבים שמכבי חיפה, העונה עם מרקו בלבול, יכולה או לא יכולה לזכות באליפות? אני אשמח לשמוע התשובה שלכם. אני רוצה לשאול שאלה, שברק בחר הגיע לבאר שבע, הוא היה מאמן לאליפות, שרן בן שמעון אימן את קירת שמונה, היה מאמן לאליפות, יש הרבה, שרוני לוי אימן בקדנציה הראשונה את מכבי חיפה, שרק הגיע מהנוער, הוא היה מאמן לאליפות, אלישע שהגיע מסכנין למכבי חיפה, מי נתן לו סיכוי לאליפות? אבל למרקו יש תחושה שלא נותנים לו סיכוי, לא נותנים לו. לא, אני אגיד לך מה קורה, מרקו, תחושה שלא מאמינים בו. נתי סבח כותב שאם הסגל אפשר לקחת אליפות, אבל כשרק אותם 11 על הדשא, ללא חילופים, וכמעט אי אפשר לנצח גם עם 80 שחקנים. רגע, היו חילופים, רק הם לא היו נכונים, החילופים לא הנכונים. לא יכול להיות שאתה מוציא את אשכנזי, ומכניס את מקסים שזה אותו שחקן. אתה לא משנה את השיטת משחק, אתה נשאר על 4-3-3, אתה שומר על המבנה. מה שלא הולך לך. דורון, תגיב לזה, לידור אבי כותב לא יכולה, חיים בן שימון לא יכולה, גל סחריה לא יכולה, רן אנקונינה לא יכולה, נאור ללקי, אני מקווה שאני אוגד שמו נכון. מה לא יכולה? אם יימשך ככה, לא יכולה לקחת אליפות תחת מרקו בלבול. כפיר אלון כותב ממש לא. דביר טכמן כותב לא יכולה. נחמן, אני רוצה לשאול לך שאלה לגבי התגובות האלו. אם מכבי חיפה מנצחת הפועל תל אביב בית"ר בטדי, מהי התגובות אחרי הניצחון בטדי? שהיא יכולה. אז יופי, אז זה העניין התודעתי של אותו רגע, הכל נזיל. התוצאה הזאת, זה היה בסופו של דבר תולדה של מה שקורה במכבי חיפה במהלך התקופה האחרונה. ונכון שמכבי פה מנצחת ומול בני יהודה תל אביב יוצאת בשן ובעין, ובסופו של דבר, למרות ש... הנושא פה כרגע הוא מרקו. אז
אז תקשיב, אז אני אומר לך אמיתי, ובכלים האלה... רובן יוסף חושב שהיא יכולה. אני, ברור שבגדול היא אפשר, אבל בוא נהיה אמיתי. תאורטית אפשר. הסגל לא יעזור. מה, רק תאורטית? לא, לא, בוא. תראה, נחמני, אני... נחמני, אני, בוא נהיה, יהיה איתך הכי כנה בעולם. אם אני צריך לבנות קבוצה בחיים, אני לא בונה קבוצה עם הגנה כזאת. אומר לך אמיתי, זה לא הגנה לאליפות. לא יעזור, אתם יכולים להתהפך עד מחר בבוקר, עם כל הכבוד לסן מנחם. זה כל הסיפור, ההגנה לא מתאים לאליפות. בוודאי, כי כשההגנה כזאת סופגת לי שערים כאלה שטותיים מול מכבי תל אביב ולא יודעת לשמור אותה. נחמני, אמרתי את זה בשבוע שעבר בפלייאוף, נכון? הרי זה המבחן. שמכבי חיפה צריכה להחליף את כל הרביעייה האחורית. אמרתי את זה, וצחקו עליי, אבל אני אחזור ואגיד את זה. ערד וחפשי יכולים להיות חלק מרוטציה, מכבי חיפה צריכה להביא רביעייה אחורית. אבל אם מכבי חיפה אחרי תיקו של מכבי תל אביב נס ציונה עושה תיקו עם רעננה, אם מכבי חיפה אחרי תיקו של מכבי תל אביב באר שבע מפסידה לכפר סבא, אז כנראה שלא מגיע לה. הרי למה אתה כל הזמן... אני רואה שלא מגיע. למה כל הזמן התחושה היא שאתה עושה את זה? חיים בן שימול כותב, לא רק שהיא לא יכולה, בעוד שבוע ביום שלישי אנחנו עוד יורדים למקום שלישי. הוא מדבר בעוד שבוע שלישי. זאת אומרת, האוהדים, אחרי בית הירושלים. כי זה התחושה הכללית שאתה עכשיו מגיע למאני טיים. אבל למה אחרי משחק אחד הכל הרוח נפלת? בגלל 10 שנים של הכאוס, בכל דבר הכי קטן שקורה במועדון, הם נזכרים בשנים שהיו מלפני. כל השנים הייתה פה, מה לעשות, הייתה פה מראה שחורה של המון המון ביקורות על כל ההתנהלות וזה. היה צריך לצוץ משהו אחד קטן, כדי שעוד פעם זה יחזיר את כולם לאותו מקום. ומה לעשות, בתקופה האחרונה, בחודש האחרון, ראינו את השחיקה של השחקנים, ראינו את חוסר הרוטציה, ראינו, עכשיו פתאום הוא מנסה לעשות פה רוטציה אתמול, שני שחקנים, עוד פעם כשאתה מכניס את המגן הזה, אז בשביל מה... אני לא יודע אם זה הרוטציה, לפי דעת, איך אתה יודע מה, יכול... אלי לוי, חברנו, כתב חדשות 13, כותב, די לקדם את מינוי ברק בחר, לא מכובד, לא יפה, תכבדו את מרקו, בחר מאמן טוב. קודם כל אני מסכים, ואני חושב שצריך לכבד את מרקו, ולתת לו לגמור את העבודה, ויש עוד גביע, ואני מציע לכולם להתאחד סביב הקבוצה, ביקורות היו ויהיו, בסדר. יש לי כותרת, בסדר? אתם רוצים כותרת בנושא הזה? ברק בחר עונה לא חוזר לאמן, זו החלטה שהוא קיבל, ברגע, אז אני אומר לך, ברק בחר קיבל החלטה שהוא לא חוזר העונה לאמן, ולא משנה מה, יש לו משכורת מאוד גבוהה. ברק לא יבוא באמצע העונה. ומגיע לו, אגב, עד סוף העונה, והוא לא רוצה השנה לחזור לאמן. אז כל אוהדי מכבי חיפה שחושבים שעכשיו יהיה, וכל מי שכותב כאן הודעות בהמשך למה שאלי לוי כתב כאן, זה לא יהיה. אז אני אומר, יש מצב נתון. תגיד לי, השתגענו. מכבי חיפה 5 נקודות ממקום ראשון. אז יפה. אחרי 10 שנים שהיא לא הייתה בלופ, אתה יודע, ינקלה נתן למאמנים שבאמת היו כושלים, כמו גיא לוזון, צ'אנס לעונה נוספת, החבורה ההולנדית, צ'אנס לעונה נוספת. מרקו, שנמצא 5 נקודות, הוא חי בגביע, ברבע גמר, באמת, לאן, אני לא מבין את האוהדים. באמת לא מצליח להבין את זה. זה מצב, זה סיטואציה שמחליטים מאמן. טבעי, לא, קודם כל... יכול להיות שעוד שבוע ניצא את הצלנו עוד פעם ב-2 אני מקווה, אני מקווה ומשוכנע ובטוח שאף אחד במערכת לא חושב חלילה על, בגלל הפסד, בוא, חבר'ה, בוא, זה לא נכון, יש הרבה ניצחונות, יש הפסדים. בסופו של דבר את הסיכומים עושים בסוף העונה. נכון. מרקו, יש פה עוד גביע לוי, ומרקו, יש פה עוד לנסות ולקחת אליפות. אודי הראל כותב שביכולת הזו גם גביע לא תיקח. בסדר, בוודאי הדרך הייתה לא נכונה בתקופה האחרונה. ראינו את זה, הכתובת הייתה רשומה על הקיר, חבר'ה. ראינו אנשים שחוקים, אתה ראית את נטע לוי בדקה האחרונה שם, שהוא לא מסוגל לסגור, הוא בדרך כלל סוגר בלי בעיה. חבר'ה, זה בני אדם, זה לא מכונות. ומרקו קצת היה מקובע, לא קצת, קצת הרבה, היה מקובע עם אותם 11, 2 חילופים, בלי להיות מספיק גמיש בנושא של שואה, למרות שעוד פעם שואה, אני מה... הסגנון שמכבי חיפה משחקת, השיטה שהיא משחקת נגד קבוצות שמסתגרות, לא מספיק טובה. בגלל זה מכבי חיפה לא מצליחה להכניע את היריבות שלה במחצית הראשונה, ואז היא בנתה על כושר גופני עדיף, ומדי פעם הייתה מכניסה את השער, ואז נפרץ הסכר. מכבי חיפה חייבת להבין, בשביל להכריע קבוצות כאלו, אתה צריך כמה שיותר עומק בתוך הרחבה. חנן דנינו כותב... צריך לפתוח עם הוואט ועם שואה ביחד, במשחקים כאלו. חנן דנינו כותב שזה הזוי, שבכלל מעמידים את מעמדו של מרקו לדין. אני מסכים. נכון, אתה יודע, אני רואה את אחד האוהדים, אומר, מוזר מאוד שניסן ודורון מגינים על בלבובו. אז אנחנו מגינים על... קודם כל, אנחנו לא מגינים, אנחנו מבקרים אותו פה מתחילת התוכנית. ביקורת הוא קיבל ויקבל, ודיברנו על הרוטציה, לא היום ולא אתמול. ודיברנו טוב מאוד על הקטע של הטיפול עם שואה. ודיברנו על 1,001 דברים. אז ביקורת מרקו... הוא לא נקי מביקורת הוטעה, אבל עדיין... הוא עשה הרבה יותר טוב מאשר רב, בוא נגיד ככה. רואי בן ישי כותב מקובע, וזו הודעה שחוזרת על עצמה. מה מרקו עשה שהוא כל כך מקובע, שלדעתכם בסופו של דבר... תראה, אני אגיד לך, קודם כל שיטת המשחק.
שאתה הולך ואתה לא מגוון את השיטה, ואתה כל משחק 4-3-3. אוקיי, 4-3-3. לא משנה מה מקצועית. מה זה חוץ מזה? זה המון. זה המון. חוץ מזה, שנות מערך, זה המון. דבר שני, אצל מאמן חייב להיות. תוך כדי מהלך משחק. דבר שני, להפוך את זה ל-4-4-2. החילופים. החילופים ש... כל אחד יודע שזה חילופים שבדרך כלל מגיעים מהבית, זה לא תמיד קשור למתרחש על קר הדשא. פה יש גם כן בעיה. ודבר נוסף, לפי דעתי, שזה לא רק מרקו, זה כל המערכת שטעתה בנושא של ירדן שואה, ונתנה לה הסיפור הזה להתנפח מעבר לכל פרופורציות. לא ידעו לטפל בזה, מה? ההצלחה של מכבי חיפה המקצועית, העונה עד למשחק נגד כפר סבא, הסיפור של שואה, פיל על ההצלחה המקצועית. אולי ניגע ופה בשואה... ופה זה הבעיה, ולא רק של מרקו, אלא מערכתית. אולי ניגע בשואה בהמשך, יגאל קץ כותב, אתה שואל למה? אני אגיד לך למה. אגו, אגו של אוהדים, אגו של פרשנים, אגו של שחקנים, כל אותם אנשים שפסלו את בלבול, לא יכולים לעכל את זה שהם טעו. אז במקום להוריד את האגו ולהגיד טעינו, הם מחכים לכל טעות אפשרית. אתה יודע משהו? ומה זה צודק? כן, לצערנו. ומה זה צודק? לצערנו. תראה, אם אנחנו בתרום עונה... יגאל, אני מפרגן לך מאוד על התגובה הזאת. אם אנחנו בתרום עונה, באנו ואמרנו שמכבי חיפה ריאלי שתתמודד על אליפות, והיו פרשנים שצחקו ואמרו, זה קבוצה של ליגה לאומית, פלייאוף תחתון, אין סיכוי. בסוף הם רואים שמרגיעים 5 מחזורים לתום העונה, והפער 5 נקודות, שזה ריאלי, ומכבי חיפה אלטרנטיבה היחידה למכבי תל אביב, אז הם קשה להם להודות בטעות שלהם, ואז מה שקורה, בכל הזדמנות קטנה שמרקו טועה, מכניסים לו. לירן פולה כותב לך מקובע. לא מוציא את שרי לנוח, 2 ירדן שואה, 3 חילופים מאוחרים. לגבי שרי אני מסכים איתו. אגב, אני מאוד שמח בדבר אחד. אני מאוד שמח בדבר אחד. התחלנו את התוכנית הזו עם נושא התגובות, וכל התגובות שאנחנו מקבלים בדיון הזה, ויש מאות תגובות. אני אומר לך, זו אחת התוכנית, אני לא זוכר תוכנית עם כל כך הרבה תגובות, ואני אומר לכם, התגובות ראויות, הקהל טעון מאוד, אבל התגובות ראויות והתגובות ענייניות, ואני אוהב את זה. אני מאוד אוהב את זה. ואחת המטרות שלי, שלי, בכל אופן בתוכנית הזו, היא קצת לנסות לשנות שיח, שאפשר להעביר ביקורת, ורצוי להעביר ביקורת, וצריך להעביר ביקורת, אבל יש דרך להעביר ביקורת. תודה לכם, האוהדים. האוהדים של מכבי לא פריירים, מבינים בכדורגל, למדנו את זה לא פעם ולא פעמיים, יודעים כדורגל, הם רואים את מה שאנחנו רואים, הם לא אוהבים את מה שגם אנחנו לא אוהבים. זה לא דבר שהם פתאום עכשיו אנחנו, הם מדברים על X ואנחנו מדברים על Y. אנחנו רק... כפיר, אנחנו לא לוביסטים של בלבול. ממש לא. רוצים שתהיה דרך להעביר ביקורת, אנחנו מעבירים ביקורת, אנחנו יושבים כאן וזה חלק מהעניין. ואי אפשר לבוא ולהגיד שפה לא היה, אין פה דרך במכבי חיפה ויש הרבה, אבל מה לעשות, כן, בסופו של דבר התפוצץ למרקו בפנים, ההפסד הזה על כל מה שקרה בתקופה האחרונה, ואני חושב שהתמרור הכי גדול היה במשחק מול בני יהודה תל אביב, במחצית השנייה, כשראית את מה שקרה, הבנת. אז הנה, פריד אבו אליג'ה שואל אותנו, ליאב, שאלה בבקשה, כמה פעמים העונה מרקו בלבול הפתיע את היריבה? תענה לי. מה זאת אומרת, הפתיע את היריבה? כמה פעמים הוא אסף תו, הפתיע את היריבה? שאלה מצוינת של פרק. בכל המשחקים שהוא ניצח. מה זאת אומרת? זה לא היה הפתעה. מה זה הפתעה? הוא בא, אסף, שינוי. אתה יודע משהו? אני אגיד לך, אני חושב על הפתעה אחת. החילוף של ווילד זכות נגד מכבי תל אביב, שהוא הכניס אותו כמחליף והפך את המשחק. ברגע אחד, זה שינוי של מאמן, זה משהו שמאמן עשה, שהוא מחוץ לקופסה. אני לא זוכר שהוא עשה. מכבי חיפה לא צריך. בוא, אני רוצה להסביר לך משהו. מכבי חיפה קבוצה דומיננטית, אולי מבחינה התקפית, לא אולי, בטוח, הדומיננטית ביותר בליגה, היא לא צריכה להפתיע את היריבות שלה. למה לא? היריבות שלה צריכות להפתיע אותה. למה? כי מכבי חיפה צריכה לבוא בכל משחק, לשחק את השיטה שלה ואת הדרך שלה שמתאימה לאותו משחק. הפועל באר שבע לקחה אליפויות עם הפתעות על היריבה. עם זה שברק בכר עלה עם 3 בלמים עם אובנצ'ק בלם אישי. להפועל באר שבע, עם כל הכבוד, בוא שנייה אחת, אתה מכניס את זה. בוא, אני אוציא לך את הסגל של הפועל באר שבע. לא, אבל היו הפתעות. כי ברק בכר היה לו הרבה יותר אלטרנטיבות. גם פה יש אלטרנטיבות, לא משתמשים בהן. אין לו את האלטרנטיבות של ברק בכר, אין לו. אין לו, אל תיתן את זה כדוגמה. יש אלטרנטיבות, לא משתמשים בהן, אתה יודע שאני צודק. מעבר לחוסר הרוטציה, אז אתמול בסדר, אז מרקו רצה לעשות רוטציה, הכניס 2 שחקנים, תמורת 2 שחקנים. גם הקבוצות למדו את מכבי חיפה. ולמדו שאם נטע לביא אתה לוחץ אותו, ועשה את זה אתמול לרוטשט, ואמרתי את זה גם אצל קטן, למדו שאתה לוחץ אותו, אתה בבעיה. ולכן אני אומר, ולכן המשחק של מכבי חיפה אתמול לא היה אמור להיות הנטע לביא בכלל, לא היה אמור להיות הנטע לביא. אבל עובדה כשלחצת... מכבי חיפה לא הייתה בתוך ה-16. אבל נטע הפך להיות מטר, וברגע שלחצת אותו ראית בעיה. עכשיו אני אומר מה, הוא צודק נחמני, לא ראינו משהו יוצא דופן ממרקו, שהוא שולף איזה שפן, ואתה אומר, וואו, חילוף פה, חילוף שם, כן, מנצח. הוא צודק, שנייה, שנייה. אני בסדר, אתה צודק. לא ראיתי, לא ראיתי. אם אתה מוציא, לא ראיתי אף פעם, למשל, שינוי של ברק, שואה מתחת. אוקיי, שואה מתחת לשני חלוצים, רוקביצה ואוואד. אם אתה מכניס את אוואד במקום וילצחוט, ואתה שם את אוואד על הכנף,
לא עשית שום שינוי, עשית שינוי לרעה אפילו. כי הביא לזכות השחקן כנף יותר טוב מאשר אוואד בכנף. אם אתה מכניס את אוואד, תגיד לו, תשחק 9 ביחד עם ניקיטה ביחד. הבעיה. בסדר? אז פה הכעס שלי על, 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 על המערכת המקצועית במכבי חיפה. שהם שומרים על השבלונה, ולא משנה מה. אתה רואה שלא הלך לך, חצי ראשון. ניסית עם הראש בקיר, 4-3-3, לא הולך. תכניס, תעשה קרנבל בתוך הרחבה שלהם. אני... שיהיו 4-5 חלוצים בפנים. קבוצה שלא רוצה לצאת בכלל להתקפות. אני מסכים איתך, וככה יהיו רוב הקבוצות שיבואו יקשו לך. תכניס את הגול בכוח. יפה. בכוח תכניס את הגול. אבל למה אני שואל אותך? בסדר, נו מה לעשות. אין, היום אני לא רואה במכבי, והיחיד שיכול אולי לעשות את זה זה ירדן. אתה יודע, זה פעולה אינדיבידואלית, לבוא... ברגע שאין חזיזה, אין למכבי חיפה כישרון התקפי של מה שנקרא שחקן, שמייצר יתרון מספרי, שיודע לעשות ריבל ולהיכנס. אגב, אפרופו... רק חזיזה היחיד, הוביל זכות שיש לו שטחים. אפרופו חזיזה, זה אני חושב משקף את מה שקרה במכבי חיפה של תקופתו של מקו. לכל מי שכותב לנו שהשידור... לא, חברים, יש לנו... זה אומס, אתה יודע כמוני. יש לנו תקלות מסוימות בשידור, אנחנו עובדים על זה, מטפלים בזה, ואנחנו מקווים שזה יסתדר בהקדם. כן, דור. אני דווקא חושב, אני אומר, אני דווקא חושב שמבחינת פוטפו, מבחינת פציעות, לא. עוד ששרים דברים כאלו, המערכת המקצועית במכבי חיפה מתנהלת, כמו שהיא לא התנהלה, אני לא זוכר את מכבי חיפה ככה, באמת. מקצוענות ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות, הכל נבדק, עומסים על שחקנים, GPS עם עניינים, נייל קלארק, כל המערכת שם עובדת נהדר. זו לא הבעיה של מכבי חיפה. הבעיה שמרקו חייב להבין, יש משחק עם מכבי תל אביב, צריך לשחק בצורה X. משחק עם ביתר בטדי בצורה Y. זה הוא לא עושה. משחק עם כפר סבא ונס ציונה בבית? זה הוא לא עושה. אנחנו יכולים... תמצא עודות. אתה יודע, אנחנו נגיד את ההרכב הזה, הנוכחי, הוא לא תרגל ביום שישי, היינו בטוחים שהולך עם אותו הרכב. אז בסדר, אז הוא שינה מגן, תמורה רק שנייה. ליאור, זה לא הזמן שאת צריך להשפיע על המשחק. לא, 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 דיברתי על, לא, אני בקטע של ליאור. אז מגן תמורת מגן. כן. מי עוד עשה שם שינוי? בלם תמורת בלם. לא ראית משהו יצירתי, לא נכון, ראית משהו שונה. נכון. עכשיו, כל קבוצה כשהיא באה, כבר מראש יודעת איך מכבי חיפה תשחק. מבינה שהיא משחקת 4-3-3 הקבוע. נכון. ולכן גם ראית את אופי חיים, מכין את הקבוצה שלו בצורה של 5, כמה, 4-1, שתי שורות שם. לכן אתה אומר... לא, שחק עם רביעה אחורית. לא, איזה רביעה? 3 בלמים? לא, הוא שחק בסוף רביעה, לא 3 בלמים. למה 3 בלמים היו? אני תבדוק, ואני אומר לך שהוא לא שחק 3 בלמים, הוא שחק בקישור האחורי. מי זה? קוראים לו בלקמן. לא בלקמן, נו... איך השם שלו, אני יכול להסתכל, צ'ניה הזה. הוא שיחק בקישור האחורי, שיחקו רביעה אחורית, אבל שיחקו נכון. אבל הם שיחקו 8 שחקנים בתוך הרחבה. בסדר, אבל לומדים... ופה מרקו נפל. לומדים את מכבי. ולכן כשאתה לומד את מכבי, כן תגוון ותשים שני חלוצים, כדי שיהיו על שני הבלמים שלהם, שיהיה לחץ. תעשה משהו שאנחנו לא מאמנים. תעשה משהו יצירתי. אל תהיה מקובל אותה דרך, אותה שיטה. דיברנו על זה. אתה יודע, אם אני בפריגם ברדיו חיפה, אני אומר עוד פעם, שאלו אותי מה דעתי על ההרכב, אמרתי, אני כועס. ניסן, היום אתה יכול להגיד, חלוצים. בוודאות, היום מה שאמרנו עד לפני שבועיים שלושה, שאמרתי לך, אני משוכנע שמרקו ימשיך. אתה היום יכול להגיד שמרקו שנה הבא ממשיך 100%? לא. לא. אז זה בעיה כבר. זה מסכם, אני חושב, את כל נושא מרקו בלבול. תלוי תוצאות. הצופים שלנו, תבין, הוא הפך להיות בתלוי תוצאות. כן. כמו כל מאמן. לא, אין לי בעיה עם זה. כמו כל מאמן. כל מאמן היום הוא תלוי תוצאות. יאמר לזכותו של מרקו, שעד היום שאתה שואל... ברק בחר הלך הביתה. יאמר לזכות... אחרי 3 אליפויות בהפועל באר שבע. גם אלי שהלך אחרי כמעט 3 אליפויות. וגם, מתי הוא עזב? הוא עזב אחרי שהקבוצה שלו במקום השלישי. אנחנו זוכרים את רוני לוי במקום העשירי, מכבי חיפה, כן, אבל מקום שלישי עם 20 פור מראשון, זה כמו שישי. הוא לא 20 פור. 15 פור, לא משנה, היה 15 שהוא עזב. גם ברק בחר המשיך את הקריירה שלו בבאר שבע, עוד עונה אחת יותר מדי. גם אלישה. גם אלישה וגם רוני לוי, וזו הטעות. תמיד עושים אותו. לא יודעים מתי ללכת. חברים, אנחנו חייבים להמשיך קדימה. הצופים שלנו בחרו ב... ירדן שוע חוזר בפעם, מי יודע כמה. אז אנחנו נלך לחסות קצרה ומיד עם הנושא הראשון. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. לחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף. טוב, נושא ירדן שוע חוזר בפעם המי יודע כמה. נעדכן, מי שעוד לא עודכן, הבוקר ועדת משמעת בכפר גלים, ירדן שוע נכנס וחוזר. בכפר גלים, במשרד של המועדון לפי כן, דעתי. כן, כן, אצל אסף. כן. נכנס וחוזר לאימונים.
יהיה בסגל ביום שלישי. נכון. לא, הוא חזר לנהל. יהיה בסגל ביום שלישי. ישחק ביום שלישי. ישחק ביום שלישי. נכון. ואני שואל אותך, דורון, מרקו רוצה שהוא ישחק או שהוא ישחק? תראה, אם אנחנו הולכים לפי מרקו שהיה לפני שבוע, שבועיים עם כל הממדים של ה-GPS וכל זה, אז לא. אם אנחנו רואים את הלחץ, הלחץ נותן אותו טוב, מרקו מתחיל להרגיש את הלחץ, גם מלמעלה, גם בכל הטיפול הזה עם שואה, הוא מבין שהוא חייב למצוא יצירתיות למעלה, ועם כל הכבוד רק למוחמד עבד, זה לא מספיק, והוא ילדי שחות כש... לא, לא, ושרי, תגיד את זה, שרי. ושרי. אני לפי דעתי... כן, השאלה באיזה תפקיד. שרי צריך במשחק הקרוב לא לפתוח, אני לא יודע מה הכושר הגופני של שואה. שרי עושה לליך. גם וגם. אם שואה יכול לפתוח ומראש להגיד שיכול לשחק 60-70 דקות. מרקו לעולם לא יפתח עם שואה במשחק הקרוב. אין סיכוי אחד למיליון. אוקיי. כי אם מרקו פותח, תקשיב טוב, אני אומר לך, אם הוא פותח עם שואה, הוא צריך להחזיר את התעודה. אני אומר לך. למה? שמעת מה אני אומר? למה? כי אתה לא יכול, זה שחקן שלא יתאמן לך שבועיים. אוקיי. או לא יודע כמה זמן שהיא לא יתאמן. לא, לא שבועיים, פחות. שבוע, מה זה משנה? אתה לא יכול לתת לו לבוא ולפתוח. אין בלוף בכדורגל. מחר זה אימון טקטי, היום זה אימון כניסה. בוא נהיה אמיתיים. דורון, שנייה. נכון או לא? אין בעיה. אתה חטא יד. אין בעיה. ברור, מה זה? אוי, למרקו כמאמן. לא, לא העניין הזה. לא אמרתי לך על המשחק הזה ספציפי. רגע. באופן עקרוני, ברגע ששוע חוזר לכושר גופני וליכולת משחק לפתוח, ברגע שעזור. שרי צריך לשבת על הספסל, זה הסיפור. שוע לפתוח במקומו. שוע צריך לפתוח בהרכב, רק לא במשחק. לא בשלב הזה. בדיוק. נגד בית"ר, אתה יודע איך זה ייראה? אלון מנצ'יקובסקי כותב... עכשיו אגב, אתמול אמרת לכם חצי שעה ישחק מוחמד עוואד. שיחק חצי שעה. אלון מנצ'יקובסקי כותב... באיפה, בקו? זה לא נותן כלום. אלון מנצ'יקובסקי כותב, אור שחר הוציא לבלבול כרטיס אדום, ברגע שהוציאו הודעה ששוע נשאר ולא נמכר בשום... זה לא נכון. אז בוא נעשה סדר. יצא לי לסוחר במקרה ביום חמישי, כשאתה היית נחמני, עם מרקו בלבול, ומרקו אמר אחד משהו, דורון, כך הוא אמר, למה שאני אשחרר את שוע? אני אין לי שחקנים, אני אשחרר אותו, מי יישאר בסגל? עכשיו רגע, שנייה, תפרידו בין הטיפול הלא נכון של מכבי חיפה ככלל כמועדון ומרקו בלבול בפרט כמאמן בכל הסיפור הזה של שואה בוינה ושאף אחד לא יחשוב ששואה עשה תמים, ששואה עשה דברים שלא יעשו עם כל הכבוד בשום מועדון לא יסוחים לתושב משה אפורה לא ביציע אפילו לא כרטיס לכיוון אחד, אבל יש פה רצון של בעלים לראות את שואה באמת מחזיר את ההשקעה. עכשיו, מרקו לא טיפל, עכשיו אני לא אומר בהשפעת העוזרים האנגלים שלו, שיכול מאוד להיות שאצלם אין דבר כזה לעבור ולתייך, אין דבר כזה לעגל פינות, ואז הם הולכים לפי הממדים של ה-GPS, היום הכל רואים במכבי חיפה. ופה לא ידעו לטפל. קודם כל נקפת בשמו של שלמה שרפה, שלמה שרפה היה מאמן מכבי חיפה בשנות ה-80 וראשית ה-90. מכבי חיפה. אלה תקופות אחרות, חברים. בדיוק, מכבי חיפה לא נעולה אז על ידי בעל הבית פרטי, הייתה שייכת למרכז מכבי, צביקה ויצנר היה יושב ראש. עזוב מה היה. לא, היום שיש בעלים פרטי, וזה בכל העולם ככה, על פי וישק דבר. אם אתה לא עושה מה שהבעלים שלך אומר פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, בסוף אתה חוטף על הראש. בדיוק. אם יש בעלים שאוהב שחקן מסוים, השקיע בו כסף. תהיה חכם. רוצה לראות אותו משחק, אתה חייב... מה שנקרא יודע, להתנהל בצורה נכונה, בצורה קצת שונה. אתה רואה שהקהל משוגע עליו. אתה רואה שהיאנקלה רוצה שישחק. עזוב, במקרה של ירדן שוע... אז אתה הולך לפי הסטנדרטים טעות. שלך, אתה נופל, אני מה? אני מקווה שזה לא עדיין לא מאוחר, ויהיה אפשר לתקן ביניהם את ה... קודם כל, אפשר לתקן, מה תגיד לי, מה? עד לפני חודש הוא שחק מול מפחם, נתן לך גול, מול נס ציונה נתן לך שער. בטח שאפשר לתקן. עשרה ימים זה היה נס ציונה לפי דעתי, אבל בסדר, אוקיי. קצת יותר, לא משנה, שבועיים. אבל אתה צריך לתקן. שי פרץ כותב, מה הקשר לשרי? יש שלושה, ארבעה שחקנים בינוניים, חייבים רוטציה בין הקשרים. לא, לא, שרי, מי סטונס מהמשחק מול באר שבע, בבאר שבע, שזה היה בסוף הסיבוב הראשון, אנחנו מדברים כמעט על סיבוב שלם, יש עוד חמישה משחקים לתום הסיבוב השני, זאת אומרת, הוא כבר כמעט עשרה משחקים, הוא לא מנפק מספרים, הוא לא משחק. בישל שער נהדר מודנה. אז זה בישל שער אחד, בסדר, אבל זה לא השחקן של הסיבוב הראשון, אחמני. יכול להיות ששחקן רואה, שמה שנקרא, בכל מצב הוא פותח, בכל מצב הוא משחק את ה-90 דקות, גם אם הוא נראה ככה, אתה צריך לתת לו זעזוע. תגידי, אבל... תן לו משחק אחד לנו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, כי זה קשור לנושא. אולי גם ירדן שהוא צריך להרגיש ככה? שמה? שהוא פותח בכל מצב, שהוא פותח בכל סיטואציה, שהמאמן מציב אותו בהרכב, לא משנה מה יהיה, ואז הוא גם יביא תפוקה. שיצחק שהוא מגיע... תענה על זה דורון, ותענה על זה ניסן. שיצחק שהוא מגיע למכבי חיפה? לא שיצחק שהוא מדבר איתי על זה. אז אני מסביר לך, הוא אמר לקטן, מה שלא יהיה עכשיו עשרה משחקים אתה שחק, זה יכול לקרות עם ירדן שוע? כן. צריך לעשות את זה? כן, צריך לעשות את זה, אבל בהתאמה. מה זאת אומרת? להגיד לו, אין בעיה, מעכשיו אתה משחק עשרה משחקים בהרכב, כדי להוכיח את עצמך, אבל זה אומר שאתה צריך להגיע לכל האימונים,
אין שחרורים מאימונים, לעבור לגור בחיפה, להתעורר בזמן, לחיות חיים מקצוענים. אתה מבין? כן, קורולציה, התאמה בין שתי הדברים, ואז כן, אין בעיה. הדי תלחמי כותב, דורון, תקריא את ההודעה הזו. תקריא. מקווה ששואה יכבוש נגד הפועל תל אביב וירוץ לחבק את בלבול, אז כן ייקח אליפות. הלוואי, איזה חזון אחר. אתה יודע משהו? אם זה קורה, אני אומר לך, מכבי חיפה הולכת עד הסוף. אבל צריך בשביל זה... אבל החוכמה הייתה שזה יקרה לפני הפיצוץ הגדול. אתם זוכרים ב-2000? אמר ניסן דבר יפה. תן לכם דוגמה חזקה מאוד. לא דוגמאות, אני רוצה עכשיו לדעת. אני רוצה רק ניסן, שנייה. אמר ניסן, לפני שבאנו לאולפן, ישבנו ודיברנו דווקא עם אוהד הפועל שמתים על ניסן. כן. ואמר ניסן דבר יפה. אוהדי הפועל חולים עליי. הפועל חיפה מובילים 1-0. מה אמרת, ניסן? סליחה? הפועל חיפה הובילו 1-0, אז מה אמרת? מי שרוצה לדעת, אז הפועל חיפה... באפטר גיים... שמעתי אתכם. תוך כדי שידור, אז אמרתי, הפועל חיפה... אם זה מעניין מישהו, הפועל חיפה עלתה ל-1-0, אז הוא התבאס עליי, אמרתי לו, מה אתה רוצה? אתמול זה היה שידור של מכבי, אנחנו משדרים למכבי, אז אמרתי, אם זה מעניין מישהו... אז בוא נחזור לנקודה, ואז ניסן אמר לי דבר יפה. הוא אמר לי, וואלה, כשאתה רואה, נגיד, קרה מה שקרה עם שואה במשחק מול בני יהודה תל אביב, מרקו, אם היה לו קצת את הטקט הזה של לבוא ולחבק שחקן, לוקח את בלבול, תופס אותו, מצמיד אותו, את שואה, סליחה, הוא אומר לו, שואה, ירדן, אני לא הייתי יכול להכניס אותך היום, אבל משחק הבא, אני מבטיח לך, אתה משחק הרבה יותר. אתה יודע, לימים... זה אין למרקו, ואין... אבישי ז'אנות, שהגיע גרנט למכבי חיפה, הוא ייבש אותו, אבל כל סוף משחק, גרנט היה יודע לקרוא לאבישי, שהשחקנים יורדים, להגיד לו, אבישי, אתה אצלי מספר אחד, חכה, אתה צחק, מלטף אותו, מחבק אותו, מרגיע אותו, הוא אומר, איך החלתי לחוס עליו אחרי זה? זה פוליטיקה של מאמן. את זה באמת אין לו לבלבול, וגם אין לעוזר האנגלי של מכבי חיפה, וזה חבל. אם היה אחד כזה שהיה יודע מה שנקרא, להגיד לכל אחד את מה שהוא רוצה לשמוע, ערבוב, בקיצור זה נקרא ערבוב. אבל מרקו לפעמים צריך לדעת גם... הוא לא לפעמים, הוא חייב לדעת את זה. חייב לדעת את זה. וכתלמיד של אברהם גרנט. אם הוא היה בא אליי לעבודה, נחמן, אני אספר לך. אם הוא היה בא אליי איפה שאני מוכר את הרכבים לסוחרים, אם הוא היה בא אליי, מרקו, לחודש, תאמין לי, הוא היה אלוף הערבובים. כן, אבל יחסנו... אחרי חודש הוא היה... מבחינת ערבובים הוא היה יכול להיות המאמן של יונייטד. איך הרכב? בריא. אבל ניסן עושה את זה ביושר, ואני לא ראיתי את זה. אני בא לניסן, אני יושב אצלו 5 דקות. אתה יודע, סתם אנחנו יושבים שותים קפה. באים אנשים, תגיד, וזה וזה וזה. כל המכוניות בריאות, הכל בריא. ככה צריך. לא בריא, תחזיר. אני מניח שהוא גם לא יכניס משהו לא בריא. אבל בואו נעשה לך. ותשימו לב מה קורה. אנחנו היום מדברים על מכבי חיפה, על מרקו, ועל מה אנחנו מעלים על נס, על את הסיפור של ירדן שואה. כן. עכשיו, זה הגיוני, חבר'ה. זו הבעיה רק של מכבי חיפה, ירדן שואה. היום כן. כן? כן. זו הבעיה. תראה, אני חושב שמכבי חיפה לא ניצחה את כפר סבא, בגלל הסיפור של ירדן שואה אחרי בני יהודה. כן, ומה היה לפני חודש וחודש? למה? רוב התוצאות טובות. שהוא ניצחת בלי ירדן. נכון, אבל בסופו של דבר, זה משפיע על המסגרת הקבוצתית. ומה, פעם שעבר לא השפיע כשהיו את כל מיני בעיות איתו? תראה, אי אפשר רק לנצח. אז יפה. אי אפשר רק לנצח. אז בוא נעשה, בוא נסכם. אבל זה נותן בז לא טוב, בז לא חיובי, שמהסיפור אחרי הניצחון על בני יהודה ועד היום, בתקשורת, בתוך המועדון, מחוץ למועדון, תזכו רק עם שואה. נכון, והתעסקנו עם שואה גם לפניכם. זה לא טוב. אני מסכים איתך, ועדיין מכבי ידע להתגבר, זה לא הייתה הבעיה באתמול. הבעיה אתמול הייתה תולדה של התנהלות מקצועית לא נכונה. אני אגיד לכם, מה חסר לי. ואמרתי על דולף חזיזה, זה לא מפציעה ולא מבקע, בסופו של דבר הפסדת אותו בשני משחקים האלה, בגלל אומס, והם הפחיתו לו עכשיו את האומס, והוא אמור לעזור עם שלישי. חסר לי משהו. זאת אומרת שאם היו יותר ערניים לנושא של האומס ולרוטציה, יכול להיות שגם את חזיזה לא היית מפסיד, ואז כל מה שקרה חסר לי הקטע הזה שמרקו, לא יודע, מחבק את ירדן, לוקח אותו אליו, ירדן כובש, כמו שאמר אותו צופה, ואז הוא מתחבק איתו, או שירדן כובש, ולא יודע, מרקו אומר לו, בוא לפה, ואז אתה מבין למה אני מתכוון? זה משהו שעושה הרמוניה, אני יכול לתת למרקו, שעושה פיצוץ. אני יכול לתת למרקו דוגמה מפה, איך מאמן הפיק בסוף משחקן, והגיע איתו אפילו לליגת אלופות עונה אחרי. בעונת 2003, מכבי תל אביב מתחרה עם מכבי חיפה, מכבי חיפה מפסידה את האליפות, הקבוצה הכי גדולה בכל הזמנים, ביחס שערים. ניר קלינגר מספסל את אבי נימני כמעט לאורך כל העונה. אבל בחודשיים האחרונות של העונה, החולים של העונה, שהוא הרגיש שהוא זקוק לנימני, שהוא זקוק לו בשביל לקחת האליפות, הוא הכניס אותו לעניינים, ונימני זה שהביא לו את האליפות. אני זוכר רעיון בסוף העונה שצבט לי את הלב, אבל
שאלו את קלינגר, אבי נימני המלך של מכבי תל אביב, הוא אמר, כן, אבי נימני המלך של מכבי תל אביב. הוא ידע שהוא צריך אותו, הוא ישתמש בו. בוא תפיק מישוע. עד כמה אתה חושב שהעוזרים? היום אבי נימני המלך. היום אבי נימני. ואיך הוא אמר, אתה רוצה את זה בשיר או ב... בדיוק, אתה מבין? אבל מה? אבל קלינגר הרוויח חליפות בגלל נימני. תנצל את שוע, אתה הרוויח על הגב שלו חליפות. מרקו לא פוליטיקאי, אין לו את זה. זה חבל. כפיר כותב אגו. חבל. בסדר, אגו. יש אגו. ויש לו את האנגלים, עם כל הכבוד, גם גרופס וגם קלארק, שבהחלט איך שאתה, אני בטוח ש... אסף פתוקה אומר, אני אומר שלא יקרה בחיים, שמרקו, בין מרקו לירדן תהיה הרמוניה. יכול להיות שלא. קיבה אותנו בשנייה, הבעיה שחושבים שיש פה איזה סינה של מרקו כלפי ירדן, זה לא סינה חלילה. מה פתאום? לא, אנשים חושבים שיש לו משהו נגדו. אין שום דבר אישי, ממש לא, זה הכל מקצועי. זה סטנדרטים, מקצועיים נטו, שבשוט מרקו רוצה שהוא יעמוד בהם. אני יכול להגיד לכם משהו? אני אגלה לכם עוד סוד. אפרופו עונת האליפות של הפועל באר שבע. אני אומר לכם שהיו שם מקרים מחרידים. זוועה, ג'ון אוגו ובן ביטון כמעט מכות בחדר הלבשה, מליקסון ובוזגלו, נתק מוחלט, שני כוכבים, נתק מוחלט, ברק בחר, אסם את כל האגו בצד, הזיז את כולם הצידה, הוא אמר אני רוצה לקחת אליפויות, אני מזיז הכל הצידה, ג'ון אוגו משחק, ובן ביטון ילמד לסתום את הפה כשג'ון אוגו צועק עליו, ומליקסון ידע למסור לבוזגלו, ובוזגלו ידע לקחת ביתות חופשיות, לוותר למליקסון. אבל בוא, גם ברק בחר עם בן סער, גם לא הסתדר איתו וגם מבש אותו, שגם אנחנו, אחרי 4-5 שנים, דברים מתפרקים, אבל בשנה ראשונה זה צריך לעבוד. מלך השערים של הליגה לא כל כך הרבה שנים, ולא, גם בעונה שעברה ברק בחר עם בש אותו. חיים בן שימול כותב משהו נכון, אינטליגנציה רגשית. מאוד נכון. האינטליגנציה רגשית זה גולת הכל. זה משהו שמדבר אליי. אתה יודע מה הבעיה? מאוד. גם בעסקים, אדם חכם, אדם חכם ממנה אנשים יותר חכמים לצידו. עכשיו, מה צריך מרקו לעשות? ברגע ש... מרקו הוא גאון כדורגל. אני אומר לכם, לא בגלל שהוא חבר. אחד מה שהיית. הוא גאון כדורגל. על גאון, גאון. יודע להביא את השחקנים הנכון. אם מרקו היה יודע להביא עוזר מאמן שהוא סחבא כזה, אתה יודע, נו, אחי ואחי, אחד כזה שהיה יודע. הביאו אבל לידו, ג'ובני לידו קצת. ג'ובני זה לא... רפי. זה משהו אחר. אני אדבר עוזר מאמן. אלברמן. עוזר מאמן שיושב על הקווים. גם אלברמן הוא לא דמות כזאת. כן, הוא לא אתה מבין מה אני מתכוון? כן, כן. דמות הבאית לידו, לחבב ולתת את כל... אלון שואל אתכם. אם הוא היה עושה את זה, הוא היה מצליח. שאלה חשובה. תשאל את ניסן ודורון. הם חברים של בלבון, מדברים איתו. הם אומרים לו על הדברים האלה, לחבק את שוע ואת השחקנים. מה הוא עונה להם? מה הוא עונה לכם? ראשית, בוא אני יכול להגיד לך. מרקו. מה? היום הייתה לי איתו שיחה על זה, בסדר? ומה הוא עונה לך? תשמע, זה על ה... קשה להגיד, אני לא יכול להגיד בדיוק את הכל. לא יכול להגיד בדיוק את הכל. אבל יש דברים מסוימים, שבוא נגיד בהתחלת העונה אמר אותם יותר, וככל שהזמן, שאי אפשר לוותר על נורמות מסוימות, של קוד התנהגות, שמה יהיה, נגיד, אם אחד אתה מוותר לו, מה קורה עם כל ה-19, שהם מסתכלים על מה על האחד הזה, זה גם בעיה, אז אוהדים צריכים להבין את זה. בוא תחשוב עכשיו, נגיד, שוע לא מגיע לאימון מסוים, כי לא משנה מה, ולמחרת עוד שחקן שלא קוראים לו שוע מבקש גם כן לא להגיע מאימון. מה זה מבקש? לא בא. לא בא. מה אתה עושה? זאת אומרת, לשחקן ההוא אתה קורא אותו בגלל שלא קוראים לו שוע ושחקן אחר לא. יש בעיה לנהוג באיפה ואיפה עם שחקנים. אבל אני חושב שאם לא היו, זאת אומרת, יותר מדי קיצוניים, יכול להיות שהיה אפשר להציל את זה מלפני חודש, חודשיים, ולא להגיע לאיפה שהגיעו. אתה מדבר את זה על השגרה לא הוא בא. לא, אני התחלתי על האימון שהוא לא בא על דעת עצמו. לא, בכלל בשגרה, אני מדבר על השגרה בכלל. היה אפשר להחזיק אותו יותר חם, לתת לו יותר דקות, גם לפעמים כנגד האני מאמין שלך המקצועי. למה? כי יש בעלים שרוצה, יש קהל שרוצה, אתה לא חי בוואקום, אתה צריך לרצות את כולם. זה מאמן כדורגל. אגב, אתה לא יכול לשנות את מרקו. זה הבעיה. הוא הולך בדרך שלו, וככל שהוא ילך בדרך הזאת... או כמו שאומר, או כמו שאומר המשפט הידוע, זה מרקו. זה מרקו. זה מרקו, לטוב ולרע. חבר'ה, אז עד עכשיו הלך טוב, והתוצאות היו על הכיפק, וחיפו על לא מעט דברים שאנחנו קראנו והתרענו, על עייפות החומר, על חוסר רוטציה, על חוסר גיוון בשיטה. אני חושב שמכבי חיפה, ואני יודע את זה... ועדיין מכבי חיפה, אני יודע את זה מבפנים, אני אומר לך חד משמעי, מכבי חיפה מבחינת המדדים הגופניים היא מצוינת, אין שום בעיה של שחיקה, חזיזה, זה קורה שיש מתיחה. הצופים שלנו, שום דבר לא קרה. הצופים שלנו, הירידה ביכולת של שרי, חזיזה, אתמול אפילו נטע, אתה רואה את זה, חבר'ה, זה לא יעזור. חברים, הצופים שלנו אוויר, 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 הם
איתנו הרי כל הזמן, והם דינמיים, רוצים שנעביר נושא, כבר כמה וכמה הודעות. תראו, האופציות לנושא הבא היו אמורות להיות או הבכורה של ליז'ו. אגב, שאלתי אותו בפירוש, כמה פעמים לפני המשחק פגשתי אותו, איך אתה קורא לעצמך? והוא אמר, ליז'ו, ליז'ו, הוא חזר על זה כמה וכמה פעמים. שאלת אותו אם הוא ביקש לרדת מהמגרש כעף? לא, סוכם איתו מראש שהוא לא משחק 90 דקות. אתה יודע, אני רואה פה איזו תגובה של אחד האוהדים. רגע, זה היה הנושא הראשון שהיינו אמורים לדבר עליו, או הפועל נשארה בתמונת הפלייאוף על הניצחון הגדול של הפועל חיפה אתמול מול הפועל תל אביב. אבל הצופים גם מדברים איתנו המון על חלון העברות, ורוצים לדעת מתי יגיע קשר נוסף. צריך קשר נוסף במכבי חיפה. בוודאי, אתה חייב לרענן. אין עוד הרבה זמן, ביום חמישי נסגר החלון. אני מסכים איתך, אתה חייב לרענן, ויפה שעה אחת קודם, והיה מספיק זמן לדעתי, כדי למצוא שחקן כזה, ולא משנה עכשיו מה הסיבות, ולמה לא הבאת. חבר'ה, אנחנו דיברנו על זה שפוקס הולך לפני 3 חודשים, ועד עכשיו לא מצאנו במקום נטע שחקן, ודיברנו על זה שאותין מחכה לשחקן זר, כדי שהוא יוכל להיות מושל לקבוצה אחרת. חבר'ה, מכבי כרגע תקועה, היא חייבת, והכי גרוע, שאת עכשיו צריך לעבוד בלחץ. אתה עכשיו בלחץ כדי להביא שחקן, ויש לך באמצע את הפועל תל אביב. עד יום 50 מסתיימות העברות. עכשיו, שלא תביא שחקן רק בגלל הלחץ, אתה צריך לשלם הרבה כסף. אשק הזה רוצה מאוד להגיע, אתה צריך לדעת אם אתה מביא את אשק, אם הוא יושב בספסל. אם אשק בא, אשכנזי בחוץ. לא חייב. רוב הסיפור, מה? שלישיית אמצע, ואז אתה מוותר על שחקן מקדימה. גם ככה לא, אתה מוותר על אחד מהכנפיים, נגיד במקום סולליך אשק, ואז אתה עושה 4-4-2 מאויין. אבל זה מה אתה צריך להביא. שישנה. ברור, בסדר. הוא לא שינה עד היום, משנה. כן. הוא חייב. אולי אם הוא לא יכול להיות שמרקו לא שינה עד היום, כי לא היה לו את הכלים. אז אני במקום מרקו אומר ליאנקה לשחר, אני רוצה את אשק, אשק בחוץ למספרים, אני רוצה את אשק, אני הולך גם לשנות מערך. אין בעיה. תגיד. אולי השאלה אם הוא מאמין בזה מקצועית. תגיד, שגיד. אני קראתי פה איזו תגובה של שלמה, שמרקו אדם לא לקח תיירים, אז איך ציפו שהוא ייקח? אז שלמה, יש מועדון, זה נקרא מועדון החמש בכדורגל הישראלי, זה מכבי תל אביב, מכבי חיפה, ביתר ירושלים, הפועל תל אביב ובאר שבע. בשביל לקחת תיירים, אתה צריך לאמן אחת מהקבוצות האלו. הפועל תל אביב גם כן לא רלוונטית בשנים האחרונות, כי מאז הזיבתו של מוני הראל ואלי טביבי, גם לא, אין בה כסף, אז זה מועדון הארבע. פעם ב-20 שנה, לוקחות קבוצות כמו הפועל חיפה, קירת שמונה ובני יהודה תהליפות. בממוצע זה פעם ב-20 שנה. אז בואו לא נגנוב דעת, כי גם איביץ', אם הוא יאמן עכשיו את הפועל חיפה, הוא לא ייקח חליפות, והוא יאמן את נתניה, הוא לא ייקח חליפות. צריך לאמן במכבי חיפה או מכבי תל אביב ביתר, שמשקיעות הרבה כסף או באר שבע, בשביל לקחת חליפות. חברים, זהו, גמרנו. רכש, דורון, חוץ מהשק, יש אין, אני לא רואה, אני בטוח שיש למרקו עוד איזה שם, הבנתי שיש לו איזה משהו על הפרק. כמו, יש מערך סקאוטינג, שלם, שעובד, כן, בוא, רק אבל על הנושא הזה. בסדר, עובד. וחרזי הניח לו שמות. אין לי ספק, יש להם, הבנתי עוד שם. אני לא קל להביא שחקנים בינואר. לא קל, וגם באיזה עלויות. שחקן שהוא, תראה, זה עלייה וקוץ בה, למה? אם אתה רוצה להביא שחקן שיתרומך במיד. אתה רוצה לקחת אליפות, תשקיע כסף. כן, אבל עכשיו אתה בלחץ. אני אסביר לכם מה הבעיה. אם אתה רוצה להביא שחקן שמשחק בקבוצה עד הרגע האחרון, והוא טוב והוא בכושר, הקבוצה רוצה פיצוי כספי. כי מן הסתם לא ישחררו שחקן, אפילו שנגמר לו החוזה ל4 חודשים. כאילו, תשמע, אנחנו משתמשים בו, למה נשחרר אותו? עכשיו, אם אתה רוצה להביא אחד שלא משחק, אז אתה אומר, תשמע, אני בונה עליו עתידית, זה לא על החודשיים-שלושה האלו. אז יש פה מלכוד 22. יש בעיה. צריך לשלם כסף, וכסף טוב, בשביל לפצות קבוצות, להביא בינואר שחקנים. ניסן, אתה לא יכול היום, בשיטה של מכבי חיפה, ללכת על אותו שיטה של חצי שנה אופציה, פלוס שנה. זאת אומרת, חצי שנה ופלוס אופציה לעונה. שחקן שמכבד את עצמו, לא יסכים לעשות את זה. ברור. כמו שמאמן שמכבד את עצמו, לא יסכים לעשות את זה. ולכן אתה בבעיה רצינית מאוד להביא שחקן, כי אלא אם מכבי לא שוברת את המוסכמות שלה. אני חושב שלכן נוצר מצב שאולי מכבי חיפה תצטרך ללכת על השחקנים שלה. סתם אתן לך דוגמה, אבו פני שהוא בקושי לא יהיה, אי אפשר, מ-25 לראשון ההסכם היה עד ה-25 אי אפשר להחזיר אותו כבר? אי אפשר להחזיר אותו. אוקיי, אז גמרנו. אלמוג זן זאב לראשון יכלת להחזיר אותו. אלמוג זן זאב מציע את דן ביטון. קודם כל, דן ביטון, אבל יקר מאוד. יקר מאוד, בדיוק, אני גם חשבתי שילמו עליו הרבה כסף. הייתי בטוח שכן, אני רואה שם איפה הוא משחק היום אגב? בלודוגורץ. שחקן. אבל שילמו עליו, רק שילמו עליו. אני רואה שמכבי תל אביב גם רוצים אותו, נכון? אבל שילמו עליו לודוגורץ כמעט 2 מיליון יורו. לא, זה לא יגיע, לא יגיע. זה מספרים שלא... מכבי חיפה לא שם. וגם לא מכבי תל אביב היום, בכסף של היום בכדורגל הישראלי, אף אחד גם לא רוצה להסתבך עם הפייר פליי, ולא רוצים להגיע לסכומים שהם לא ריאליים בכדורגל הישראלי.
טוב, אני עדיין, שואלים פה איך לא רציתי את פרי, בטח שרציתי את פרי, אבל יש בעיות אמיתיות אחרות, חוץ מ... הלוואי ופרי, הלוואי, אבל עוד פעם, לשלם 700-800 אלף יורו לעונה שכר, זה לא היה קורה, נו. זה לא קרה במכבי חיפה, נו. חברים, אנחנו ממשיכים לנושא הבא, אנחנו חייבים משפט דורון, הפועל חיפה מנצחת אתמול, את הפועל תל אביב בבלומפילד, שהפועל תל אביב... שיחק אותה דורון, אני צחקתי עליו בפאנל. אמרתי לו שתמיד הוא מאמר על הפועל חיפה מנצחת, גם אם זה נגד ברצלונה. לא, ממש לא. כל הכבוד. לא האמנתי. אני האמנתי. לא האמנתי. אני מכיר את ניר קלינגר, אני יודע מה קורה כשניר קלינגר בא ככה עם החזה נפוח. אנטר. כן, חזה נפוח. אני מכיר את זה עם שיהיה 5 ניצחונות, איזה. הפועל חיפה בא מבחינתה במומנטום לא רע אחרי, שהיא שיחקה לא רע חצי שני במשחק האחרון מול רעננה, היא שוותה. סילבסטר, קלף מנצח. קלף מנצח, תקשיב טוב, שיחוק. אחלה חלוץ. כמו כפפה ליד להפועל חיפה. סוף סוף יש חלוץ, לא היה להם חלוץ מתחילת העונה. ועדיין, אין להם עדיין את הכרטיס לפלייאוף העליון. זה קשה, מלחמה במאבק. חדרה מפתיעה בענק. חדרה קלקלה אתמול את כל הניצחון של הפועל. הם מביאים עוד שחקן הפועל חיפה או שזהו? מנסים להביא את רוסלן ברסקי או את שוינפלד. רוסלן, הבנתי. עוד חלוץ תל אביב, שמה ברקס גדול. אחד מהשניים האלה, הם כבר סיכמו איתם בעצם את כל התנאים. רוסלן רוצה לבוא. רוסלן רוצה לבוא, מכבי תל אביב לא משחררת. ולגבי שוינפלד הוא לא רוצה להגיע. שוינפלד לא רוצה להגיע. שוינפלד רוצה להיות ב-MLS, אני יודע, בליגות שם בארצות הברית, לכן זה לא יהיה. אבל אין ספק שבהחלט מדובר לגבי סילבסטר, וגם סירושטין. אחלה בלם, אמרנו שהוא בלם טוב. תקשיב, בלם. וואלה, הוא בלם. הוא עבד גם בביתר, הוא היה טוב. מה, בלם? הפך את משפטי. בלם שהיה טוב לביתר ירושלים, למקום שלישי, שני. תקשיב, זה בלם באמת שהיה צריך להיות אפילו נמכם בסדר גודל של מכבי חיפה. לא, לא, לא. לא, אני חושב שאתה מגזים. לא, אולי קשר אחורי. גם בביתר ירושלים. קשר אחורי, לא היית מביא לא. חברים, כשחקן מזה? מנגיסטו דוד מבקש ככה, הוא כותב, גולסה לחיפה שווה שליטה בליגה, הוא מסיים חוזה בסוף, דוד, מנגיסטו, הוא כותב, על מי הוא כותב? על גולסה לחיפה שווה שליטה בליגה, ואני אגיד לכם משהו, הוא מסיים חוזה בסוף השנה, והוא לא רוצה לחתום להם על חוזה חדש, אוקיי? אבל בוא תבין מה יקרה. אני אתן לך את הסנריו. שים כסף. אני אתן לך את הסנריו. אני שם כסף. בוא אני אגיד לך. הוא במכבי תל אביב 100%. בוא אני אתן לך את הסנריו. כמו שאיתן טיבי עד היום במכבי חיפה, תציע לו סכום מטורף אפילו, 500 אלף לעונה. יבוא גולדהר, ייתן לו 600. מכבי חיפה תיתן 600, יבוא גולדהר, ייתן 700. זה מראש תחרות שאי אפשר לנצח בה. אתה מבין? זה צו נגד ארנב. זה אי אפשר, אין מה לעשות. לא באמת, במקרה הזה, לא שאני, ואני חושב שזה נכון, מכבי חיפה לא צריכה להיות שם. אם גולסה, תאמין לי שיודע את הטלפון של ינקלה, שגידל אותו מגיל אפס. הוא לא ירים טלפון ליאנקלה. לא משנה, הוא יכול דרך הסוכן שלו. דרך הסוכן שלו. אם גולסה ירצה לשחק במכבי חיפה, מחר הוא יחתום. הבעיה שמכבי חיפה לא צריכה להיות מה שנקרא מקפצה לחוזה בקבוצה אחרת. איתן טיבי עשה למכבי חיפה תרגיל לפני 3 שנים. בוא, נו, עזב אותך משטויות. גולסה. ומשך באה ועוד מעבוד מעבוד. בארץ ישחק רק במכבי תל אביב. חבל על הזמן שכולם. חבל על הזמן. גם בועז משה כותב, הוא לא יבוא. אני גם מסכים שזה שחקן. אבל בוריס כותב משהו נכון. כן. ואז אתה תדפוק אותם בפייר פליי. תרים להם את המחיר. גם פעם הרימו למכבי חיפה מחירים. אבל זה גם יכול להיות הפוך. זה גם יכול להיות הפוך. הלב לא פה. לא, לא, זה אין לב, אין לב, אין לב. עזוב, עזוב, אין לב. הלב זה מרקו, אחי. הלב היום? אין לב. היום הלב? כן. זה חשבון הבנק. בדיוק. שער היורו. אם החשבון מלא הלב פועם, ואם החשבון ריק... בוא נגיד לך מה טוב. ועדיין, אם אני לא טועה את הלב תאורתך, נתנו לו יופי של הצעה, וחשבנו כולנו שיהיה פה, עזוב. לא, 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 לא נתנו את מה שהוא ציפה לקבל, ולכן הוא לא חתם. חברים, ביום שלישי... הכל זה כסף, בנדור, זה מתחיל ונגמר בכסף. אין סמלים יותר בכדורגל, זה נגמר. אז אם אתה לא מסוגל לתת יותר מכבי תל אביב... אפה לשעה, דורון, ניסן, קדימה. טסה לשעה. האמת שהיה... היה טירוף. היה טירוף. ביום שלישי אנחנו כאן מהשעה 5. עד 5:45, 5:50, משהו כזה. אפשר להקדים לעשרה לחמש. לא, לא, אנחנו נאמנים לזה, זה יהיה כמו שהיה... אתה יודע איפה נשארו סמלים בנדור? כמו שהיה מול מכבי תל אביב. סמלים נשארו רק על הרחבים. תראו, גמרתם לי את הכל במשך שעה. קשה לי איתכם מאוד. קשה, אנחנו... גמרתם לי את הכל. אנחנו כיתה די... תעבור מה אנחנו עברנו אתמול בפאנל. אני צריך לעבור מבחן כשירות ביום שלישי, אנחנו נהיה כאן שוב בשעה 5. אתם משדרים את המשחק? כן, כמובן, יהיה פריגם של רדיו חיפה כן, מהשעה 6. לא, שש. אתה בקווים או שזה... אני לא עושה קווים, זה ערוץ הספורט משדר. אני אהיה ביציע יחד איתכם. תודה רבה לכל הצופים שהיו איתנו והיו המון. תודה רבה על, אני חושב, מעל 1,000 תגובות.
זה היה מטורף, אבל אפשר להבין, הצופים שלנו ואוהדים נמצאים בטירוף אחרי אתמול. ומפה לפנות לאוהדים ליום שלישי, שלא תיפול רוחכם, הכל עוד יכול להשתנות, תגיעו לתמוך בקבוצה, לנצח את הפועל תל אביב. ניצחון, מוציא ממשבר. הפסד, מכניס למשבר, יאללה. תודה רבה לכולם, המשך שבוע טוב, תודה רבה אבירם מויאל, תודה רבה רועי דדון המלך שלנו. אבירם יופי של עבודה. הפלייאוף בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק.